שלום לכן ולכם, אנחנו בוולקני פוד, ההסקט של מכון וולקני בהגשת רמי שני, ואיתנו דוקטור יעל זלצר, שלום לך. שלום. ותחום ההתמחות שלך, מה הוא? הנדסת גורמי אנוש. מה זאת אומרת הנדסת גורמי אנוש? ותכף ניכנס להיבט החקלאי של זה. הנדסת גורמי אנוש זה דיציפלינה, זו דיציפלינה בהנדסה, שמשלבת גם הבנה של הגורם האנושי, זאת אומרת הפסיכולוגיה, הקוגניציה והפיזיולוגיה של הבנם שעתיד להשתמש במערכת שאותה אנחנו מתכננים. זה עובד גם בחקלאות? בוודאי, זה עובד בכל דבר שאי פעם השתמשת בו ונהנית והיה לך נוח להשתמש בו, סימן שתכננו אותו עבורך, הבן אדם. בעבר הטרקטורים, ידיות ההילוכים בטרקטורים היו בין הרגליים. אחר כך הם עברו פה לצד. לזה את מתכוונת? כלומר, בהיבט הזה? יכול להיות שזה היה תוצאה של אילוץ של הטכן של הטרקטור, ואני מניחה שהשינוי נובע משילוב של היכולת והגמישות לעצב מחדש את הטרקטור כך שהוא יהיה נוח למשתמש. זאת ההתמחות שלך. איזה מחקר יש בתחום הזה? כי פה נראה לי שעל כל כלי חקלאי שבונים, או בעצם כל דבר חקלאי, או כל דבר בעצם, מחייב איזשהו, את יודעת, טאץ' של הנדסת אנוש, הנדסת גורמי אנוש. אז כן, אבל בוא נלך טיפה אחורה. אוקיי. אני שייכת למכון להנדסה חקלאית. כן. במכון להנדסה חקלאית מנסים למצוא פתרונות הנדסיים לכל מיני בעיות שקיימות בחקלאות, וזה אומר לפעמים לתכנן מערכות שלא היו כאן קודם. אוקיי. או רובוטים שלא היו כאן קודם, ממשקים לבעיות או לקבלות, להחלטות ש... אף אחד לא תכנן עבורה ממשקים קודם לכן. אוקיי. ובצד הפיתוח הטכנולוגי, בין אם זה הרובוט או החיישנים, אנחנו רוצים גם לפתח את להבין איך הבן אדם הולך להשתמש באותו דבר חדש, שהולך לשנות לחלוטין את המשחק. אבל המחקר שלך, הוא נוגע ממש לברזל עצמו, לברזל לעץ או לפלסטיק עצמו, או של התוכנה שיש בתוכו, והיא זו שבעצם מייצרת את התנועה של אותה מכונה. גם וגם וגם. זאת אומרת, זה יכול להיות... המחקר שלי יכול להשפיע על הממשק, שיכול לבוא לידי ביטוי בתוכנה. וחומרה ביחד, כן. וגם על החומרה. זאת אומרת, איפה נמצא הבן אדם ביחס למערכת, מה הוא יכול, במה הוא יאחוז או שלא יאחוז. מה התפקיד שלך? אני בעצם מתייחסת למערכת בראייה כוללת, מזהה את היכולות ואת המגבלות הטכנולוגיות, ומאפיינת איפה בתוך כל הסיפור הזה חייב להישאר הבן אדם כמקבל החלטות ומנהל של המערכת. נראה לי שזה חייב או שאין ברירה והוא צריך להיות שם. זה שני דברים אחרים, כי תראי, כי הוא יכול להיות חייב בהיבט של ללחוץ על הכפתורים, נכון? כי את יכולה להגיד מהבית דרך הסלולר, יאללה, תוריד כמה פרחים בחלקה הזאת, העץ מספר, אני יודע מה, 42, אבל יש גם מצב שהוא צריך לעמוד ולהסתכל. זה שני דברים אחרים. אז אנחנו, מה הייתה המילה השנייה? חייב וצריך, חייב, הוא צריך. חייב, הוא צריך. הוא צריך. הוא צריך. הוא צריך. אוקיי. כי החקלאות ומה שמאתגר בחקלאות בשונה ממערכות אוטומטיות בתעשייה, זה שהחקלאות היא סביבה רועשת, היא רגולרית. אין את צדקל אחד שדומה למשנהו, אין אשכול אחד שדומה למשנהו. יש גם הרבה מאוד פחת מבחינת נזקים שנגרמים לכלים. והעצים שונים זה מזה, והתאורה משתנה כל הזמן. אז המערכות הן לא מושלמות, הן לעולם לא יהיו מושלמות, או לעולם. אני אגזים אם אני אומר לעולם, אבל הן רחוקות מאוד מלהיות מושלמות, ולכן נדרש הבן אדם. יש איזה פריט מסוים שאת יכולה להגיד, אה, זה אני עשיתי. כן, אבל זה בתחום אחר. יאללה. בואי נגלוש לשם. אוקיי, התחום האחר שאני מתעסקת בו זה גם ברווחת בעלי חיים. כן. ולקחתי את מה שאני יודעת מהעולם של בני האדם ומה-user experience, חוויית המשתמש של בן אדם, והצבנו בעצם מערכת שמתאימה לזיהוי מצב הפיזיולוגי של פרה, או אנחנו בפיתוח. אוקיי. כאן את צריכה להחדיר או להשתמש לפחות בשני מרכיבים, אחד שמסתכל בתוך הפרה ואחד שמסתכל עליה מבחוץ. נכון? נגיד, ואם אני מסתכלת מבחוץ פנימה? לא משנה, משהו צריך לתת לך את אני חושב. כלומר, את יכולה להגיד, אוקיי, אני עושה CT לפרה,
אבל באיזשהו אופן משהו צריך להקרין לך מבפנים. זה יכול להיות גם חומר שאת צולחת בפנים. אז אוקיי, אז אני אוסיף עוד פרטים כדי להיכנס להקשר. קודם כל, המוטיבציה זה רווחת בעלי חיים. כן. אז 2.5 מילים על רווחת בעלי חיים. בעלי חיים הם בחזקתנו, אנחנו הבעלים שלהם. Husbandry. וככאלה אנחנו אחראים לשלומם. כמו שאנחנו אחראים לשלומם של חיות המחמד, אנחנו גם אחראים לשלומם של חיות המשק. אוקיי. קיימת דוקטורינה משנת 65 שמדברת על מה הם העקרונות של רווחת בעלי חיים, ובקצרה זה אומר שאנחנו אחראים למנוע מהם כאב, רעב, סבל, מחלה. זה נושא מאוד כאוב, בעיקר בקרב הצמחונים. ואז הרחיבו את זה לאזורי מחיה, לטווחי מחיה, ובואי נגיד סוגי מזון מסוימים, ואיסורים על דרכי שחיטה מסוימות, נכון? כל אלה. בהחלט. או אפילו דרכי פיתון, כשמדובר באווזים למשל. בהחלט. אחד הדברים שאנחנו חוקרים, זה איך בעצם לנטר את המצב של הפרה, בהיבט של זיהוי אירוע של כאב. פרה היא חיה סטואית. היא לא מספרת לנו שכואב לה, היא חיה נטרפת. כן. אז ההתנהגות שלה די מסתירה את איך שהיא מרגישה. שוב, ככל יונק אירוע עליה בסופו של דבר. אז שאלת אותי מה הוא הדבר שאני פיתחתי. שוב, שום דבר פה הוא לא לבד, לכל דבר יש לי שותפים טובים. אבל מה שאנחנו פיתחנו זה נזם קטן שיושב על האף. נזם זה עגיל לאף. עגיל לאף, כן. מפלסטיק, שיש בו חיישנים שאוספים מדדים של דופק, חמצון ונשימה של הפרה, כמו שהשעון גרמין, השעון החכם שלי יודע לספר עליי את אותם מדדים, ואז אפשר להשתמש במדדים האלה כדי ללמוד על מצבה הבריאותי של הפרה. תקני אותי אם אני טועה, האזור הזה של האף הוא מאוד, חוץ מזה שהוא נגיד רך ודי קל להחדיר אחרי שתופסים את הראש של הפרה, שם מתחילה קצת הבעיה, אבל די קל להחדיר לתוכו את הנזם, יש שם גם הרבה רירית, זאת אומרת, את יכולה להשתמש בהרבה מאוד מדדים שמגיעים מתוך גוף הפרה עצמו. זה הערה מעולה ולא חשבנו על זה. אבל רק להגיד שהנזם הוא לא חור חס וחלילה, הוא פשוט מונח. לא, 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 לא אמרתי חור, להרכיב את זה עליה, לא קשור אם עושים את זה עם חור או לא עם חור. עצם הפעולה, זה הרי היה, בזמנו זה היה עבודה מאוד מקובלת, צמים לפרים או לפרות זה, וככה גוררים אותם. אוקיי. אז פה מדובר על צמיד אלקטרוני כזה חמוד, עם חיישנים שאוסף את אותם מדדים. אז כששאלת אותי מה הצבנו ואיך זה קשור להנדסת גורמי אנוש, אז אני חושבת שנתתי פה את המונח הנדסת גורמי בעלי חיים. כי בעצם יש פה עיצוב שמיועד כך שהוא לא יפריע לפרה, יאפשר לה את ההתנהגות הטבעית והנוחה ולא יפגע בה בשום צורה. זה משהו שהוא ממש צמוד לאף או שהוא... מונח בעדינות, ובגלל שיש פה התרחבות בחיצת האף מתרחבת לקראת קצה האף, אז ניתן לתלות את הנזם הזה פשוט כפלסטיק שאיננו מכביד ואיננו מפריע. הפלסטיק הזה קולט, כמו שאמרת, מספר מדדים, לאן הוא משדר אותם? זה כבר עניין של עד כמה אנחנו נהיה מתוחכמים. זה יכול לעבור ב... זה יכול, אפשר לצבור את זה על איזשהו זיכרון פנימי, ואחר כך כשהיא מתקרבת לאיזושהי תחנת קליטה להעביר את הדאטה, זה כבר העניין של איך שאנחנו נפתח את זה ב-little details של האלקטרוניקה. בעבר נתנו להם לבלוע מין מגנט כזה, או מין רכיב כזה, שהיה נכנס... איך? בולוס. בולוס, שהיה נכנס, נדמה לי, לקיבה הרביעית, או לקיבה, אחת הקיבות הזוגיות, כדי להישאר שם, ואז הוא היה משדר נתונים. נכון. אוקיי. זה מחליף את זה בעצם? לא, כי זה נתונים, אלו נתונים אחרים. הבולוס ששידר, הפכות למיטב וקירותיים הבולוסיים, את הטמפרטורת גוף של הפרה, שהיא קריטית במדינות חמות כמו שלנו, כשאתה רוצה להקל עליה בימים של עומס חום, לזהות כשהטמפרטורת גוף שלה עולה. חוץ מעבודה אצל בעלי החיים, כלומר, מחלקת בעלי החיים, איפה עוד את נכנסת? בענף הנשירים. יש לנו מחקר משותף עם מגדלי תפוחים ברמת הגולן. אוקיי, שנועד ל? שנועד בעצם לסייע להם לזהות או להבין האם במות קטיף הם תוספת מוצלחת לתפעול של תקופת הקטיף. אוקיי. אחת הבעיות בחקלאות בכלל, וזו הסיבה לדוגמה שבגינה יש את אותו רובוט, וזו הסיבה בגינה שהם מפתחים
רובוטים עתידיים לכתיף תפוחים, היא שיש מחסור הולך וגדל בכוח אדם. כן. פחות ופחות אנשים מעוניינים לעבוד בחקלאות, השכר כמובן עולה, והדבר הזה כמובן מכביד. כשאת אמרת במות כתיף, אני חשבתי על מגן דוד אדום, זאת אומרת, יכול להיות שחלק מהמחקר שלכם צריך להיות איתם, לדעת כמה נפלו ושברו את הרגליים. אוי ואבוי, לא. זה נכון, אבל... אוי ואבוי. אבל לא, תראי, במות כתיף, בסופו של סוג של איזשהו מתקן היד שעליו עומד הפועל פעם, זה די החליף סולמות, אבל בנשירים יש... זה נכנס במקום סולמות בנשירים. אוקיי, ועכשיו את אומרת, לא, פה צריך להיכנס משהו אחר. עוד לא, לא. אנחנו לא מפתחים את הרובוטים, זה לא התחום שלי. אלא בעצם אנחנו מבצעים מחקר של חקר עבודה. חקר עבודה זו גם תת דיציפלינה בהנדסת גורמי אנוש. אנחנו בואי ניכנס לשם. מה החלק של הפסיכולוגיה בעשייה שלך בקטעים האלה? אם את יכולה איזו דוגמה ספציפית ככה. אוי ואבוי. יואו, איך את מתכווצת על הכיסא, כאילו, מה קרה בכל... אני אגיד לך למה, כי זה בעצם סוד העבודה של הבן אדם. זאת אומרת, זה שהוא שולח יד לקחת תפוח, הוא כבר ראה שהתפוח אדום, או בדיוק בצבע של הקטיף, נכון? זה לא רק תפוח, זה גם תפוז, או אשקולית, או לימון, מנגו, או כל דבר אחר. אז אני אומר לך מודלים פסיכולוגיים, קוגניטיביים, יכולים לבוא ולשרת אותנו. אוקיי. קיים, אוקיי, הפעולה של הקטיף, היא בעצם פעולה שנקראת באנגלית foraging, איסוף מזון. אז אנחנו עכשיו אוספים מזון אולי ממטע ששתול בצורה נוחה, אבל גם בעבר היינו מלקטים. תמיד חשבתי שפיק-אפ זה קטיף, אבל בסדר, אוקיי. foraging זה איסוף מזון. אוקיי. ועכשיו, יש מודלים מתמטיים שמסבירים איך אנחנו מקבלים החלטות כמלקטים, ואנחנו וגם בעלי חיים. זאת אומרת, אותם מודלים באופן מפתיע מנבאים בצורה טובה גם התנהגות של בני אדם וגם התנהגות של בעלי חיים. אני אומר לך, הנה, יש פה עץ, תקטוף אותו, ואתה תחליט מתי לעבור לעץ הבא. אוקיי. המודל יודע להסביר מתמטית מתי אתה תחליט לעבור לעץ הבא. כן. וזה הדבר הזה תלוי לדוגמה בבולטות של הפרי ובמרחק שלך או במה שאתה צריך להשקיע במעבר מעץ לעץ. אבל אם אנחנו מבינים את המודל הזה, אנחנו כן. יכולים, מתוך הבנה שאנחנו לא יכולים לנצח את, את הפסיכולוגיה הזאת, כן. את האופן שבו אנשים מקבלים החלטות, אנחנו יכולים אבל לעשות עליהם מניפולציות שישפרו את התועלת שלהם, את היעילות שלהם בתהליך הקטיף. ובקטע של, למשל, באותו היבט של פסיכולוגי, בקטע של כמות הלחץ שאדם נדרש להפעיל על איזושהי ידית, לצורך העניין, ואם אנחנו גם הולכים למודל הזה של קטיף, יש מה שנקרא גיזום גובה עם מין מזמרות כאלה מאוד ארוכות. עכשיו, אני יכול להפעיל על זה לחץ גדול, כי יש לי יד שרירית וחזקה, אבל אני גם יכול לשלוח בחור די חלשלוש שיעשה את זה, והוא יעשה טק, אתה יודעת, איזשהו חנון מחשבים כזה, ולא תהיה לו בעיה לעשות את זה. למה? כי השתמשתי במודל שלך כדי לעצב את הידית בצורה כזאת שיהיה לו נורא קל. יש לי פחות ניסיון בעיצוב של כלים שבהם יש מפעילים כוח פיזי, אבל זה בהחלט... חלק מהשיקולים שצריך לקחת בחשבון, ומי האוכלוסייה שהולכת להשתמש, מה מידות הגוף שלה, מה הכוחות שהיא מסוגלת להשפיע, יש גם הבדל בינך לביני. ההתפלגות של הפרמטרים שלי שונה מההתפלגות של הפרמטרים שלך, אבל זו טענה שידועה בעוד מערכות שמעצבים עבור בני אדם. אוקיי. ממה התחלת בעצם? מה היה הכלי הראשון שהיית שותפה לעיצוב שלו? וואו. בשיתוף עם תעשייה אווירית, כן. איפשהו בין המאסטר לדוקטורט. כן, תקחי אותנו לשם, למרות שזה קצת, אוקיי. אבל זה היה הבסיס, דרך אגב, זה היה הבסיס אחר כך לדוקטורט שלי. תגידי לי שעיצבת את הסטיק של ה-707 החדש, לא, אוקיי. לא. מה שאז הייתי שותפה בעיצוב של מערכת שלא יצאה לפועל, לא הוטמעה, מערכת התראה מרחבית מבוססת רטטים לטייסי מסוקים. אוקיי. זה אומר שאנחנו, מה שאנחנו עשינו, הלבשנו על ירך הטייס, שמונה רטטים, שהרטט שלהם הוא בעצם מגדיר כיוון של סכנה.
זה אחרי שהמטוס או המסוק זיהה ירי אש מדויקת לכיוון שלו, נניח סטרלה או משהו כזה? זה לא חייב להיות אפילו, בגלל שאנחנו מדברים מסוקים, זה לא בהכרח, לא קישרתי את זה למערכות ירי, או לעצם זה שהטייס נמצא בסכנה מגורם אחר, אלא יותר בהיבט של סכנת קרבה, כי טייסים, משום שטייסים יכולים לטוס בקרבת הקרקע, או בקרבת כלי טייס אחרים, מעין התראת מרחק כמו שיש לנו עם הרכב שנוסע רוורס, אז התראת מרחק מרחבית על הציר, על המישור האנכי. אנחנו רגילים להתראות מרחב אופקיות, אבל טייסים יכולים לנו... כלומר, הייתה לכם קצת תחרות עם מובילאי במקרה הזה, כי אז הוא, את יודעת... היינו קודם, אבל פשוט לא היינו... את יודעת מה, אני אשאל אותך בהקשר הזה שאלה עצובה. כמה אסון המסוקים היה שם? לחלוטין, הוא היה האינטריגר. כן? הוא היה הזרז לפרויקט הזה. אוקיי, זה הצליח, זה עבד בסופו של דבר, למרות שלא לא כל כך קיבלו את זה. אני לא יודעת, זאת אומרת, אני חושבת שלא, זה היה בשיתוף פעולה עם תעשייה אווירית, פרסמנו מאמר, אם הם לקחו את הרעיון הזה והמשיכו לפתח אותו אצלהם במעבדות. או ששלחו אותו ישירות ללוקהיד. לא חושבת. אנחנו לא היחידים שחושבים בכיוון הזה, יש מעבדה שלמה בהולנד שמתעסקת עם וסטים שלמים מבוססי רטטים שמעבירים מידע כיווני לטייסים. אוקיי. אז אנחנו פשוט פיתחנו וריאציה מקומית שלנו. ובהיבט חקלאי, כשהגעת למכון וולקני, או לאיזשהו מקום שהיית צריכה לעצב איזשהו מוצר, מה היה הראשון? אז לאנשים טרם הצבתי מוצר, יש לי איזושהי הצעת מחקר שאני לא ארחיב עליה כאן, כי עדיין לא אושרה. אוקיי. אבל היא קשורה בקטיף. והמוצר הראשון שהצבנו זה אותו נזם. שמיועד לפרות. אוקיי, מי שותפי המחקר בהיבט הזה? וואו, יש הרבה שותפים. בואי תצייני כמה שמות כדי שאלה שנמצאים לידך ירגישו טוב. בראש ובראשונה אביטל בחר, פרופסור אביטל בחר, ראש המכון להנדסה חקלאית, הוא מפתח כרגע עם צוות מאוד גדול של חוקרים, רובוט שאמור להחליף פעולה שעד היום נעשתה ידנית. זאת אומרת, לא קיים רובוט כזה, לא בשוק ולא בשום מקום. אוקיי. הפעולה הידנית היא דילול של חנתי תמרים. עכשיו בוא נגיד מה זה כל אחת מהמילים שאמרתי פה, מה זה דילול, מה זה חנתים ומה זה תמרים אנחנו יודעים. תמרים אנחנו יודעים, דילול זה פשוט לצמצם את הכמות שלהן על אשכול אחד. וחנתים אלה בעצם הפרחים המופרים שמתחילים, מתהווים להיות פירות. אוקיי. והסיבה שאנחנו רוצים לדלול אותם, שהחקלאים רוצים לדלול אותם, שעל כל אשכול יש 3,000-4,000 חנתים. ואם הם כולם יהפכו לפרי, הם יהיו פרי קטן שלא שווה כסף. אוקיי. אנחנו אוהבים את המג'הולים שלנו, עסיסיים. גדולים כאלה, יפים. בדיוק. זאת אומרת, זה כלי שצריך להכיל פעם אחת מצלמה, פעם שנייה איזושהי זרוע, או... רגע, חכי, או לחשוב לבד. זאת אומרת, הוא צריך לקחת את האנפון של, את החוטר של הדקל, של התמר, ולהחליט בעצמו איזה פרחים להשאיר, איזה פרחים להוריד. אתה ממש קרוב לדבר עצמו. בדיוק. טוב, אני מקבל ממך שעה שאת נמצאת לידי עכשיו. אוקיי. עכשיו, כל דבר כזה דורש פיתוח, בין אם זה הזרוע הרובוטית, קבוצה אחת מפתחת אותה. כן. לא אמרנו בכלל מה עושים, איך זה מתנהל היום. היום בן אדם צריך לעלות על מכונת גובה, לטפס על המכונה, על הענפים, 16 מטר מעל הקרקע, עם הזמירה, לאגוד את הסנסנים ולחתוך אותם. אוקיי. את כל זה צריך עכשיו רובוט לבצע. כן. אז הוא מורכב מכמה חלקים, מזיהוי תמונה, מלזהות בכלל באופן אוטומטי את האשכול. אז אביטל בחר עובד על זה, ויש עוד אנשים, כי במה שאמרנו, אז מהנדסים, טכנאים... אז ראשי קבוצות המחקר הם פרופסור סיגל ברמן מאוניברסיטת בן גוריון, פרופסור יוסי יובל מאוניברסיטת תל אביב, דוקטור זאב שמילוביץ' מאצלנו, מהמכון להנדסה החקלאית, דוקטור יובל כהן כמומחה תמרים, ועוד אנשים טובים אחרים. דוקטור יעל זלצר, תשמעי. תענוג לשוחח איתך, נדמה לי שעוד היינו יכולים לשבת פה שעות. נסתפק במה שאמרת עד עכשיו, תודה רבה לך. ועד כאן הפרק הזה של וולקני פוד, ההסקט של מכון וולקני, הפיקו נעמה רוזנברג ומיכל גולדברג בן צבי מאגף התקשורת והדוברות. הפרק הוקלט במכון למחקר חקלאי על שם יצחק אלעזרי וולקני.